יופי. אמרתי לשימלה שהבונקרים זה שמאלה, לא ימינה. עכשיו היא נפצרה בתחרות הזאת? מה אתה אומר? במלחמת השחרור, למעשה הגדר של היישוב עברה פה, והאדם סופר את החבר'ה שישבו פה וידעו שכבר באמת זה היה מדרחוז, כאובג'י שהתמקם שם, אז היו בכוננות, ואז פתאום הם כולם, כמובן מספרים, הם כולם היו קורמים ושמעו ואני רואה פתאום מפס דירה עליי. אני עשיתי סי עולמי דרך אגב. סי עולמי בריצה. הגעתי לפה, ולא היה הכל פה. לא היו דברות, רצתי למעלה עד למעלה שם. הגעתי לגבי, והוא רץ אחריי כל הזמן, הוא לא עזב אותי. הגעתי למעלה, נשכבתי מתחת. הסרט אדום במיוחד לשאר. ברור. הנה, הגענו לבונקרים. יאללה, חבר'ה, לחייך, זה לא הסוף. זה החלק הקל. כיף של האופניים. משפט פיתגורס יצא זכאי, אודי. ראיתי יש מים. יש עוד אחד. יש שניים. אתה מביא את המצלמה. אז לפרשת השבוע, השבוע זה פרשת מטות. טוב, קח את המטות ולך תתקיף את מדיין. ולא שכח להם שני דברים. מה היה? לשקול לבלעם. אין דבר. על הדעה שלך זה ארוך. להקיף רק לאופן.
כל הכבוד. זה נחל יגורתיה, זה לא נחל גחר. למה יגורתיה? עכשיו אתה רואה איך אתן פונות, פונות, איך אתן פונות? פונות בדיוק מהבנים. בזוגות, 90 מעלות.